מה המצב, אנשים, ואני לא יודע מה אתם, אנשים, מה שתהיו, אני כאן, הסרטון הראשון שלי, של רוס, שאני עדיין לא בטוח על השם, חשבתי על קפטן ישראל. בקיצור, אני רק רוצה להסביר לכם מה יהיה בערוץ הזה בסרטון הזה. זה הסרטון הראשון שכנראה. בקיצור, לפני שנתחיל, אני יודע שאני נשמע מוזר. אני יודע שאני נשמע תינוק, שסתם חושב את עצמו שהערוץ לא יצליח ביוטיוב. אני יודע את זה. אבל אני פשוט, הגיל המקורי שלי, זה 16. הבעיה זה שיש לי מיקרופון, אחר המיקרופון בקיצור. אני לא יכול לדבר איתו, לא יכול לעשות כלום. אנשים שומעים אותי כילד בן שנתיים. אומרים לי את זה הרבה, אבל בקיצור, אני בן... כן. בקיצור, זה היה אינטרו כזה, לא כזה טוב. בקיצור, מה יהיה בערוץ הזה? בערוץ הזה יהיה... בואו נתחיל משהו קטן. בערוץ הזה יהיה קומיקס בעברית. אז יש הרבה, האמת, יש הרבה מאוד אנשים שאוהבים קומיקס בארץ, בישראל. וגם לרוב יש אנשים שרק רואים את הסרטים של מרוול או של דיסני או אפילו של אימג', לא נראה לי יש להם סרטים, יש להם הסדרות או נגיד כל מיני דברים נוספים, ואומרים שהם מבינים הכל, שהם יודעים מזה הלק נגיד, מה שהם יודעים שבטמן הוא ברוס וויין והווינטון נהרגו שהוא היה קטן ומאז הוא רוצה להילחם בפשע ועוד, אבל לא. אנחנו יודעים להסביר לכם באמת מי היו ההורים של ברוס וויין, מי הרג אותם, למה הרגו אותם, מי זה הלק, איך הוא קיבל את הכוחות שלו, איך הוא יכול לשלוט בהם או לא, דברים כאלה. בינתיים, אחרי שאני יודע על 3 סדרות, בינתיים יש 3 סדרות בערוץ, פרק אחד של כל סדרה ביום. נתחיל עם סדרה אחת שאני הכי אוהב אותה, כבר יש כמה פרקים מוכנים בשבילה. הסדרה הראשונה היא הכר את הדמות. כן, בקיצור, בסדרה הזאת אנחנו נדבר על דמות שכנראה אתם מכירים, אבל לא כל כך. אני עומד לעלות פרק בקרוב על טאנוס. אם אתם לא יודעים מי זה טאנוס, אז אני אסביר לכם בפרק. כן. עוד דבר שאני רוצה להגיד זה שבגלל בעיות של זכויות יוצרים, copyright problems, איך שאתה רוצה לקרוא לזה, אני לא יכול לשים קטעים מקומיקס וסרטים וסדרות לבינתיים. אני אדאג לזה, אבל בינתיים אני יכול לשים תמונה אחת. אז כן, אני אדאג לתמונה, על תמונה שמראה את הדמות, מסבירה עליה קצת, אבל בקיצור, מה עומד להיות כאן? היה תכיר את הדמות. יהיה מרוול סטורי, לא, רציתי להגיד את זה. יהיה מרוול איבנט סטוריז. בסדרה הזאת אנחנו נדבר על איבנטס, אירועים גדולים, אין איזה כל כך מילה בעברית, שמרוול עשתה. אני לא מתמחה באירועים שדיסי עשתה, אבל אני מתמחה מאוד במרוול. אנחנו נדבר על אינפיניטי וורס, על אינפיניטי קונטלנט, כלומר, על סיביל וור, ועל כל מיני דברים כאלה. בקיצור, אנחנו נדבר גם על כמה של דברים של DC, לא כל כך הרבה. אז הדרך השלישית שאני כבר, יש לי סרטונים עליה, זה 1-1 קרב לא מהסרטים. לא יודע, לא חשבתי על שם כזה, אבל מה יש לעשות? בקיצור, הקרב הזה, אנחנו ניקח 2 דמויות, לא יודע אם הן תורמות אחד לשני, יש יכול להיות שאנשים פרסו עליהן, אבל אני אביא נקודות מעניינות. לדוגמה סופרמן נגד תור, מי לדעתכם מנצח? יש חלק שיגידו תור, יש חלק שיגידו סופרמן. אנחנו יודעים להביא כאן נקודות מעניינות, ואנחנו נראה. בקיצור, כן, זה מה שיש לי להגיד לכם. אני לא יודע בדיוק מה יהיה בערוץ, אני לא יודע בדיוק מה יקרה, אבל אני מוכן להבטיח לכם שהערוץ הזה יהיה מלא בקומיקס, סרטונים כמעט בכל יום האמת. וכן, תעשו סאב, לייק, קומנט, מה שתרצו, ואני מחפש אינטרו ותמונות. אז אם למישהו יש תמונה לערוץ, אז שישלח לי, אני אענה מאוד, וגם אינטרו, תשלחו לי במייל, המייל של הערוץ
הערוץ הזה, אני כל יום בודק אותו, אז אם יש לכם משהו גם להגיד לי, משהו אתם תשלחו לי פשוט, וכן, אם יש טעות או משהו, האמת היא במה שאני אומר, אז בבקשה תגידו בתגובות, כי אני רוצה ללמוד גם מכן, כי בטוח יש דברים שאני לא יודע ואתם יודעים. אז כן, בקיצור, זה כל מה שיש להגיד לכם. תהנו מהערוץ, על הביי. על הביי. איזה אינטרו גרוע. לא אינטרו, זה כבר לא אינטרו, what the fuck, על מה אני מדבר. סתם. בקיצור, שתאהבו את הערוץ, אני מקווה שתאהבו את הערוץ. תעשו לייק, סאב, קומנט, מה שתרצו, שייר אפילו אפשר. ומה שבא לכם תעשו, אבל אני רוצה שהערוץ הזה יצליח, וגם יהיו דיווחים של חברות קומיקס נדירות. יש לי כמה קומיקסים יפים, Tales of Suspense No. 1, שזה הקומיקס, אחד הקומיקסים הראשונים של מארוול הציע, אם אני לא טועה אפילו הראשון שיוצא. יש לי גם את איירון מן ווליום 1, יש לי גם קפטן אמריקה ווליום 1, שזה גם מאוד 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 חדש. בקיצור, אני מקווה שתאהבו את הערוץ. יאללה ביי.